מחזור שישי בליגת הבורסה לניירות ערך, הפועל באר שבע מארחת באצטדיון טוטו טרנר את מכבי פתח תקווה. באר שבע זוכרים את פתח תקווה לטובה בעיקר בגלל רגע אחד קסום, השער הראשון שנכבש באצטדיון טרנר היה של טוני וואקמה מול מכבי פתח תקווה, ואספריה גולש לכדור וכמעט תוך 20 שניות מעלה באר שבע ליתרון. קשה. לא פשוט מעל החומה. בוא נראה, לופז או ספורי. זה היה דווקא רוקביצה, עופר את החומה, אבל כדור שטוח הישר לידיים. עכשיו פטרוצ'י, נשאיר לספורי, זו העמדה של ספורי! לא מוצא את המסגרת, אבל יופי של ניסיון. בסדר גמור היום. הנה אלחמי, עכשיו זהו אספריה. ינסה לעבור באחד על אחד. אספריה בתוך הרחבה מיישר. זה עוד לא נגמר. בררו! הבינגו של באר שבע, מריאנו בררו, עם עוד שער לפנתיאון. קבוצה מתוסכל. הנה כדור הקרן, והנגיחה, יופי של הצלה, ועכשיו עוד הצלה, כי הנגיחה השנייה של אנסה הייתה נגיחה קשתית ולא עם הלב. עוד דריבל אחד היום, אבל בררו נמצא בשול מקום, והנה עכשיו אנסה, ואנסה יכול למסור לכיוונו של ספורי, וספורי לא מצליח לכבוש, גם אנסה לא מגיע, יציאה גדולה של ינקו, וגם את דוד קלטינס. והנה כדור הרוחב של אלו, והכדור נעדב, זה עוד לא נגמר, פתח תקווה עדיין עם הרבה שחקנים, ועוד הצלה של גלאזר מהביתה של מוחמד אוואד. באר שבע חולמת, וגלאזר מציל אותה משוויון. וקלטינס, איכשהו הכדור מגיע לדדיה, דדיה מיישר, והצלה גדולה של ינקו. וזהו, שריקת הסיום, הפועל באר שבע מנצחת 1-0 את מכבי פתח תקווה, חוזרת למקום הראשון בטבלת ליגת הבורסה לניירות ערך, אבל לרוני לוי ולצוות שלו, אריק בנאדו והחברים, יש הרבה מאוד עבודה לקראת ההמשך, כי היכולת הזו גם בטרנר לא תספיק להרבה משחקים.